מנדי רוט היקר, אמנם אני לא מכיר אותך אישית, אבל אני רוצה לברך אותך במזל טוב לכבוד יום ההולדת גיל 17. יהיה רצון שתמשיך לשמח את עם ישראל עם הקול היפה שהשם נתן לך, ושיהיה לך שפע, ברכה והצלחה. מנדי היקר, וזה צריך מנדי רוט, וואו. זה הגרויסה שמחה. Da zogen da Mazel Tov auf der Yom Holedet, a große Tag, beit sich aus alles, was du darfst. Im Solungen man dann nicht vieles, so spoilen alle Yeshias in der Tag. Ich habe sehr stark lieb, Mandy. Und ich freue sich mit an Simcha, so a große Tag, beit fein Zahlet da gekocht. מחכים לך ומתגעגעים אליך, מנדי היקר. מזל טוב, מנדי. יום הולדת 18. זה schon בכלל נשלח dich. Schon ein größer Engel. Und ich wünsche dir, dass du lang diese Jugend, wie man schon alles lieb für die Teufel, dass du, wo du darfst. Mit 18 Lechippe. Das Treffen dann selig, die Kuh, Mamesh, wie ich bis Mann, die Lachatz. Soll dir gehen geht. Wünsche ich dir auch. Mazel Tov, Mann. מנדי רוט? ציפור עברה לידי ולחשה לי שאתה חוגג יום הולדת 17, אז רציתי לאחל לך מלא מלא מזל טוב. גם כשאתה גודל אתה עדיין נשאר ילד פלא. אל תדחוף דברים לאף כי אתה גודל, אני אוהב אותך מלא. מנדי רוט, מזל טוב, מזל טוב. היום הולדת עד 120 שנה עם בריאות, ותמשיך לשמח את עם ישראל. אוהב אותך, שמולי כץ. מנדל צדק, מזל טוב, שמעתי שיש לך יום הולדת. התגנבתי ככה באמצע האימונים, אשלח לך ברכה כי מגיע לך. אני מאחל לך שבעזרת השם, יהיה לך חיים טובים, שתלך בדרך טובה, שתוכל להביא את האור שלך, את הכישרון שלך לעולם בעזרת השם, כל דבר בזמנו. יש לך הרבה הצלחה בחיים בעזרת השם. הרבה מזל טוב. Heilige Mandy, Mazel Tov. חייתי עושה מולדת ליבצן, וואו, איך השנים רצים, זה לא יאמן. זה 20 Jahre. Das ist 20 משמח, זה אני... Was Tina, das gemacht bis Hand mit der Starkheit, also feste Reit, Mazel Tov, Mandy. מנדי רוט היקר, מזל טוב על יום הולדת, שמשלח לך הרבה ישועות, מה שאתה צריך, שתהיה שמח, שתאמין בו, שתאמין בעצמך, ואני זוכר ששרנו ביחד, ואתה מוכשר בצורה לא נורמלית, ואני מאמין שתגיע עוד רחוק, בכל תחום שאתה רוצה, בעזרת השם, עד 120, בהצלחה רבה. יונו, וקיימונו, בגיונו לזמן הזה, מנדי רוט, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, מזל טוב, שמחס נחס, mit all... הולדת שמח לך, מנדי. מאחל לך מקרב הלב, הקשבתי לך הרבה, נהניתי ממך הרבה. שיהיה לך יום הולדת שמח, ולא יהיה רק יום, שנה והרבה שנים. שיהיה לך בריאות, והקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלת לבכם לטובה. יום הולדת שמח. מזל טוב, מנדי. שמעתי שנהיית בן 17, 7 ברכות ואיחולים, מאחל מכל הלב, הידה למעניים. מזל טוב, Mandy, לרגל יום הולדת 17, darf ich dir helfen. Wir sind in 20, so freuen jede Jahr für nahe, mehr Shem, Bune Beriche, Chayich, Mizroine Beriche. תמשיך לשמח את עם ישראל, עם הכל המדהים שהשם נתן לך. מזל טוב, מזל טוב. היי מנדי, שמעתי שאתה חוגג יום הולדת 17. אני רוצה לאחל לך כל הטוב בעולם, סתם alles gets. Und das habe ich gesagt happy. Und zurück anfangen singen. Hi Mandy, ich will dich wünschen von tiefem Herzen. Ich hoffe, dein Geburtstag, der Beschäfer soll dich geben, lange gesinnte Jungen. Sollst maßlich sein, jede Sache für die Test, in seiner Juf in Simchis, mit der größte Schäfer, Bezrat Hashem. Ich hab dich sehr stark lieb. Mazel Tov. תמשיך הלאה, אחי. תן בראש, אחי, שיהיה לך שנה יפה. מנדי, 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 מזל טוב, תאיר מנדי. מזל טוב, wir sind in 20, lange gesinnte Jugend. מנדי האהוב. זה שהיה פעם קטן והיום נהיה גדול, איי. סתם מזל טוב, מגיע התגייסתי בציור. השארת לנו טעם טוב. תן לנו עוד מזה. עכשיו כבר, אתה כבר אחרי הגיל, אחרי הכל המעבר. תן לנו בראש.
Mazel tov, Mendy, zu dein Yom Yeledes. Der Eibische soll dir geben, ad Mai, wärst im Schune, gesinnt, Simche, soll steigen in Rochnies, in Gashmies, ist Eibig sein freilich, nitzen dann Kohl, Mesamayach sein andere, Mesamayach lekim Vanusche, Mesamayach sein sich allein zochet. Alle Bruches war Spurs Teures. Mendy, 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 Ben Schweißre. Wow, 17 Jahre ist toiv, und noch einmal toiv, 311 soll geben, geht's, noch geht's, in der ganze Zeit geht's. 311, oder 17 Jahre, wir sind in 20, 18, 19, 20, 21, Autoto ben Lechipe, Autoto bist ben Abuim Lepine, wir sind in 20, שהשם יאמר לכל משל יסליב בכל טוב ומנדי. מזל טוב מנדי, עד 120 שנים בריאות, מאושרות. האיש המוזיקלי, המתוק. שנים בריאות ומאושרות והרבה כיף וכולי. אוהב אותך. מנדי היקר, מזל טוב על היום הולדת. אתה יודע שאני אוהב אותך ומאמין בך. ואתה פשוט אלוף העולם. וליפול ולקום. שיהיה המון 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 מזל טוב. המון מחשבות טובות. שיהיה הכי הכי טוב. אפילו הקטנות שבקטנות. היה אלוף, תצליח המון, אין מילים, מזל טוב, מוטי וייס. יום שלישי, יום שנכפל בו כי טוב, מזל טוב מנדי רוט, מזל טוב יום הולדת שמח, שיהיה לך רק טוב, אושר ואושר, בריאות, שמחה תמידי, שמחה, מזל טוב, מנדי רוט. מנדי היקר, מזל טוב לכבוד יום ההולדת. איזה שמחה. אנחנו כולנו זוכרים את כל הפעמונים שלך, ואת האישיות הנהדרת שלך. ואתה עכשיו בשנים, וזכור את בורך בימי בחורותיך, אתה בחור, מדשדש, מחפש את הדרך כמו כולנו. אבל זה גיל מאוד משמעותי, ואני באמת רוצה לאחל לך. 17 זה גימטריה טוב, שיהיה לך רק טוב, ואושר ושמחה. וחיות, שתהיה תמיד מאושר, וכמובן דרישת שלום חמה לאבא. מנדי היקר, שמעתי שיש לך יום הולדת 17. 17 זה גימטריה טוב, אז אני רק מאחל לך שאך טוב וחסד ירדפו אותך כל ימי חייך. תשמח אנשים, תשמח את העולם, תמיד תדאג לזולת. ככה יהיה לך הרבה הצלחה בחיים, בשורות טובות ורק בריאות. Mendy, Mazel Tov, für deine Moledet. Ich weiß nicht, wie viel Jahr du wirst. Aber ich wünsche dir und andere Jahr, dass du noch einmal eine Moledet. Frische Keuches. אז ואת ממשיך זן, זה משמח, זן כלל ישראל. תשאר טוב, יש לך הכל יפה. נכון, לייבי? הדיחה לגדולות, אני אומר לך, באמת. ממש. קימי דגיור, והתקדמות משמעותית. תזינגזגית. פריצת דרך בעולם המוזיקה היהודית. בעזר השם, ביתי בזמנו יאוך את השידך. תזיס לייבן, alles geht, באמת. I love you. שייפה. מנדי היקר, מזל טוב, יום הולדת שמח. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to מנדי. שהשם יעזור שיהיה לך שנה כיפית ושמחה, מלא מלא אושר, שמחה פנימית. כן? ושכל הספקות ייפטרו, שיהיה לך באמת שלווה פנימית, טוב, חיבור. Love you baby. מנדי היקר, בחור כל כך מוכשר, עם קול כל כך מתוק ונשמה מדהימה. מזל טוב עד יום הולדת, עד 120, כ-20, שתזכה לשמח הרבה יהודים ולעשות הרבה נחת להורים שלך ולעצמך. וכל מה שאתה מאחל לעצמך, בעזרת השם, תוכל למלא ברוגע ושמחה. אוהבים אותך מאוד. מנדי רוט המתוק, מזל טוב להגיעך לגיל 17, שתמיד תראה אושר ושמחה ואח טוב וחסד ילוו אותך כל ימי חייך, תזכה למצוא שכל טוב בעיני אלוקים ואדם ותראה אח ורק טוב. אוהב אותך. מזל טוב, איך שמחתי לשמוע. תראה צריכים לגייס את אנושות, על הזוג מנדי ואת זיפץ ניוב. לא יודע למה לא קראתי לי ליום הולדת, אני רק אברך אותך. Wir sind in 20 freiliche Reit. So sagen, glücklich und zufrieden. Bye, bye, Mendy. מנדי רוט, בן דוד יקר ואהוב,
מזל טוב ליום הולדת, שתזכה לגדול עד 120 שנה מתוך אושר והרחבת הדעת. שייפה ברוכה והצלוחה בכל העניונים. מזל טוב. Vai vai Mendele Mankin, sie weiß der Bus me beit. Naza heute Tag. Der Geburtstag für Mendele, a Tzadik. Beliebte Mendel. Sie soll helfen. Ach toy vu heise dir de fichu kol yemay khayech. Mamshir zan dann. Scheine avoid das kodesh. Mit dem Atune wo sei bestimmt gegeben. Mit den Neimes, Shires ve Sishbuches. Mendel we love you. Mendel we love you. Mendel. יום הולדת 17, מזל טוב מנדי, איזה יום מיוחד, איזה גיל מיוחד. חיים עוד לפניך, הספקת המון, אתה הולך להספיק המון, כל מה שתרצה להגשים, כל דרך שתלך, הכל על הצד הכי טוב שרק שייך, המון מזל טוב. מנדי היקר, מזל טוב ויום הולדת, השם יעזור. שתזכה לבנות בית נאמן בישראל בקרוב. עומק הלחץ, אתה יכול לעשות קריירה יפה. מאוד אוהבים אותך. תצליח בשירה, אתה שר גם טוב. אתה אח יקר. תצליח, תעשה מיליארדים. חודרלי. יום הולדת, שמח מנדי. Happy birthday, das ist Dovi Meisels, ich will dir wünschen. Ad Maya Wesserem Schuhnu, Gesinterheit mit Atzluche und Bruche. Sag, geh mit das Schmeichel, jeder hat dich lieb, als geht dich auf in Eibstadt, ich wünsche mit aller Bruches. Happy birthday. מנדי רוט היקר, מזל טוב ליום הולדת ה-17 שלך. רק תצליח, זה מה שאני מאחל לך. מזל טוב. מנדי הצדיק, מזל טוב לרגל יום ההולדת. אני שומע שאתה נהיה בן 17. שונה גרויסה בוכר. אני רוצה לברך אותך ולאחל לך מעומק הלב שהשנה הבאה לך לטובה, תהיה לך שנה כיפית, שתגשים את המשאלות שלך, שתהיה מחובר לעצמך, שיהיה לך נחת רוח מכל הסובבים אותך, מעצמך, בקשר טוב עם הבורא, ותתענג ותהנה. אוהב אותך, מנדי. מנדי הצדיק רוט עם כל הפעמונים. מנדי דוי למה תחליב. מזל טוב, יום הולדת, גרויסה שמח. רב של אלפן, בעזרת השם, שנה הבאה שיהיה לך יום הולדת בדיוק בתאריך הזה. שיהיה לך אוישר ואוישר עד בלידיה לגיטה ברוכס. love you. מזל טוב מנדי רוט. ללי זוג אורחת, ללי שלופצ'ה. מזל טוב. מנדי ברב חיים מאיר רוט היקר והחמוד מאוד מאוד למשפחת ולצר. מזל טוב ליום הולדתך 17, איזה יופי שאתה גודל ופורח. בעזרת השם שיהיה לך רק טוב כל ימי חייך. יהיה לך טוב עם עצמך, עם אשתך, עם הילדים שלך, עם כל מי שתבוא איתו במגע ועם אלוהיך. באהבה רבה ובברכת מזל טוב חמה ולבבית. מנדי. נזוק מרכז מאחר מזל טוב מנדי. תגיד לי, אתה באמת מה עובר עליכם? מנדי זה אח. אני לא יוצא לו מזל. מנדי זה אח! אבל אני לא ידעתי שאח שלי כבר נהיה בן 17, הלו? עוד מעט יש לך כבר 2 סיירס, זהו, אוי ילד הפלא, נגמר, זהו. תצטרך להחליף שם כמו מוטי ויזל. מנדי, עד 120, גזון תרית, אוהב אותך, ולווה, מזל טוב מנדי of the יום הולדת, וואו. מנדי, darf ich dir helfen? Das tun wir yom holodet jede Jahr in derselbe Tarich. Also wir sind 20 Jahre, so ich kann mir nicht tauschen der Tarich. So sein lebendige Listig. So es bleiben wer du bist. So ist süß und heilig. Es wird leer sein. Alles was du machst. Wie viel du willst, was soll du willst. Wir sind bereit. Jetzt luch Rabbi, auf ihm אותך. מזל טוב לרגל יום הולדת מנדי. Es tut Naches von dir allein. Es soll מצליח sein, soll steigen. Love you. Mazel tov Mandy, für die Yom Holodet von 17 Jahren. Es מצליח sein an alles, was du tust. Du singst also schein. Es wird ein Mamschach sein, meragesh sein, es amach sein, jüdische Kinder. Also bis in 20 Jahren. מנדי היקר, מזל טוב. טויב, 17, וואי, איזה גיל זה, Hab sagt sie mal, Euli, תמשיך. Mandy, Mazel tov, man bringt sich zu deiner gute Zeiten. Wir singen also Schein. Denkst du, wir singen eine Reise hier? Ja, warte. Aber Mandy, du sagst dann mit Chucham,
Ernst, der Eidele Bucher, es macht Naches von dir, ihm von den Eltern, von Eiligen Beschäfer. Mazel tov, mazel tov. 17 Jahre. Andy, Mazel Tov an die Yomeledet, 17 Jahre, Belia in Ara. Hebst du soll dir geben weiter, lechtige, mazelige, gesinnte Jungen. Es kann oft gute Sachen, Samach sein jüdische Kinder. Hebst du soll dir mal Samach sein. Ein Kamocha בעולם, Andy. Mazel tov, der Zamar הדגול, מנדל רוט. Hab ich helfen, dass der Chussen wäre, der Kitoi Bismano, noch hat will der Moment, Benjamin, תגיד לו מילה. הרבה נחת, בדיוק. מנדי, מנדי, מנדי. מזל טוב, מנדי. מנדי רוט. השם המדובר במוזיקה החסידית. Aber schon helfen, dass du lechtige, süße Jugend. Du wirst auch 17 Jahre. Toiv ist geht's. Dass du gesinnte, gitte, geweigt für ein gitte Jugend. Wir sind 20. Ständig kommen zu mit Theater durch Schmeier. Es ist eine große Talmud Chucham, ein großer Singer, ein großer Spieler, mit alle gitte Bruchers. Wir sind 20.